מכובדיי וידידיי, ראשי העדה הדרוזית, ראשי רשויות, בני המשפחות השכולות היקרים והאהובים, סגל המכינה ובוגריה לדורותיהם. האירוע שאותו אתם מציינים היום, שמשלב חגיגות 15 שנים למכינה עם ציון 75 שנות עצמאות ישראל, משקף בצורה הטובה ביותר עובדה ברורה אחת. היותה של העדה הדרוזית חלק בלתי נפרד, לא רק מעברה של ישראל ומורשתה, אלא במיוחד מעתידה המבטיח. יש באירוע הזה הזדמנות גדולה להביק בסיפוק גדול על השנים בהם פולנת מכינת קרם אל, תוך שהיא משפיעה לא רק על בני העדה, אלא על החברה כולה, ואתם מאוד בוגריה של המכינה, בין אם מדובר במפקדים בכל זרועות הביטחון, ובין אם מי שתורמים לחברה ולמדינה באפיקי עשייה אחרים. אתם ההוכחה הטובה מכל,